חברה מאוד מעניינת, והיסוד שלה ועת שרה היא ליעקב, ומילי לבשה, ירמיהו למד זין. המעניין שכמעט ועת שרה היא, זה 787, שזה עת תשפ"ב, 782. פסוק ידוע, ראוי כי גדול היום ההוא מאין כמוהו, ועת שרה היא ליעקב ממנה לבשה. אומר החתם סובר ממנה אותיות מאמן, כדי שיהיה צור של אמן, אולי אמן האיש של היום. לא, הטבלה מאוד מעניינת, מופיע פעם אחת בתורה, עת שרה היא, אישה מעניינת ליעקב, אפרים, אשר בן יוסף, השנה, תשפ"ב, עוד שרה, איזה שרות יכולות להיות לנו, יש לנו כמובן, את המנאי איראן, המנאי מופיע פה, כמובן שרות שיכול להיות טרור, מי יודע אם החמאס, הפתח, לא, זה שרות גדולות, איום של אטום גם, לא, ממש לא יומן, מה צריך לעשות? תשובה. והמעניין שהמשיח מופיע פה, ובן אישה חוצה אותו. מעניין הפסוק התקווה שככה יהיה, רשת גם המלאק, ואחריו הדבר שהסוף של המלאק של יובן איראן של ימינו, אבל צריך את התשובה. ויחד עם זה יש פה גם מלחמה, סכנה של מלחמה, רואים מה שאיראן אומרת ומה האמת, שכל הטילים ביום ירושלים יורו לישראל, מפחיד. יכול להיות גם לדעת שארץ ישראל היא ארץ אשר אנכי נותן להם לריסה, ושמרתם לעשות את זה, אשר הסיבה שהם לכם, אתכם, יכול להיות מעניין. טבלה מאוד מעניינת, משמעותית כמובן, חשובה. דרך אגב, דברים מעניינים ביסוד החשמל, לרמח"ל, שאומר, בזמן עד איתמה בביתה ישראל יעקב מן היבשה, דברים עמוקים, כדין, אז המשכילים יזירו את כפה בניר דילון לבית ולחיים. יכול להיות מעניין שזה דברים שמרמזים על הגאולה, בסוף הימים, על שפת היאור, בזמן שדדה, אז המיהר. והשכינת לפחות מה שהרמח"ל אומר דברים עמוקים, אבל המעניין שכל זה מתייחד בפסוק ועת שרה היא ליעקב מן היבשה. מעניין שבאמת בשורחת בשדות החשמל הוא מביא פה את דוד רייסמן שאומר ששפת התואר באמת נרמזה בגאולה עתידה, שהמלבין מביא בעת שיכלה נפץ יד דם קודש, שתכלה לממשלות עשרים העומדים על שפת היאור, אז תתחיל מלכות שמיים. כן וחלות פה הוא תחילת פרשת מיקה, כתוב שחלה מצוות היאור, נרמד שם קצה מלמעלה, כמו שכתוב בלכותי תורה לאריזה, וידוע שבית הקודם בתורה, קשורים מאוד לפסוק הזה, קצה מלמעלה. והם כשנתיים ימים, לשנתיים ימים גמעט את התו של למד, רוצה לומר כי בכל שנה שעשה ימים, בתמאים שעשה התו של למד, חלות ועבדיות שעשה גמעט תו של למד, ובדיוק שהייתה השנה שהתחיל, המחקר על האותיות ונועד לגדולי התורה, אז הסבירים זה הרבה הרבה על הנושא הזה, כי מן הנתנות פשוט ומלואו, גמעט לתו שם לב וכזה למעלה. בכל משהו מעניין, שבאמת עשרה היא ליעקב, נבשה מאוד אקטואלית לימים האלה.